שלום לכולם, זה עידו, והיום יש לי סיקור על אחד מספרי ההתנהלות הכלכלית היותר מוכרים, היותר קלאסיים, אבא עשיר אבא עני, מאת רוברט קיוסקי. הספר מתחיל עם מבט על שני אנשים, האחד חכם מאוד, דוקטורט, בוגר אוניברסיטאות רבות, והשני מעולם לא סיים את כיתה ח'. שני האנשים עבדו מאוד קשה ובחריצות, והרוויחו סכומים גבוהים בעבודה, אבל אחד מהם תמיד התקשה כלכלית, והשני הפך להיות האיש הכי עשיר בהוואי. אבא עשיר, אבא עני. רצה הגורל, ורוברט הקטן לומד בבית ספר שבו רוב התלמידים הם ילדי עשירים. הוא שומע מחבריו לכיתה על מסיבות מדהימות ובילויים יוקרתיים, על שעון חדש, נעל חדשה, והוא רוצה גם. אז הוא שואל את אבא שלו, אבא, איך נהיים עשירים? איך אני יכול להיות עשיר? לזה אבא שלו עונה, אם אתה רוצה להיות עשיר, אתה צריך לדעת איך עושים כסף. איך עושים כסף? רוברט שואל. תלמד טוב, כדי שתוכל להתקבל לאוניברסיטה, כדי שתתקבל לעבודה טובה, ותרוויח בה הרבה כסף. התשובה הקבועה. אבל רוברט הקטן היה רק בן 9 אז, והוא רצה אופניים חדשים, וכפפת בייסבול חדשה, והוא רצה אותם עכשיו. אבל בגלל שאין הרבה עבודות לילדים בני 9, הוא ומייק מחליטים לחשוב על איזשהו רעיון לעשות כסף מהאוויר. הם מוצאים איזשהו רעיון, אבל זה לא כל כך מצליח להם. בגלל שהוא קצת מרחם עליהם, אבא של רוברט מציע להם להתייעץ עם אבא של מייק, כי יש להם את אותו בנקאי, והבנקאי אמר שאבא של מייק מבין בכסף, מבין בפיננסים. מייק מאוד מתקשה להאמין שאבא שלו מבין בכסף. הוא אומר שאין להם מכונית יוקרתית או בית מפואר, ופה יש מסר חשוב. לא כל מי שנראה עשיר הוא באמת עשיר או מבין איך הכסף עובד. אחרי האוניברסיטה והחתונה, רוב הזוגות הצעירים לוקחים משכנתה על דירה חדשה, או עוברים לגור אצל ההורים קצת כדי לחסוך עד שיש להם מספיק כסף לדירה סחורה משלהם. עם העלייה במשכורת יש רצון לעלייה באיכות החיים, שזה אומר דירה חדשה, אוטו משודרג, טיולים לחול וחוזר חלילה. במילים אחרות, ככל שיותר כסף נכנס לכיס, כך הרבה כסף יוצא על מותרות ורעבה. הרבה פעמים המילה השקעה קצת מעורפלת. זוגות צעירים עלולים לחשוב שהדירה שבה הם גרים היא נכס, אבל האמת היא שלפי אבא של מייק, האבא העשיר, נכס הוא כל דבר שמכניס כסף לכיס. כל עוד הדירה מוציאה כסף כל חודש, היא לא נכס, אלא הוצאה או התחייבות. בספר הוא מביע ביקורת כלפי מערכת החינוך שלא מלמדת התנהלות כלכלית כמקצוע בסיס. הבנה בסיסית כזאת לא רק תורמת לכל פרט במדינה, אלא גם לכלכלה כולה. בועת הנדל"ן שהתפוצצה בארצות הברית היא דוגמה לחוסר מודעות כלכלית שכזאת. ללכת עם הזרם, בין אם זה אומר לסיים אוניברסיטה, להתקבל לעבודה ולשלם את רוב המשכורת על עלייה מתמדת באיכות החיים, או להשקיע כמו כולם בנכסים, בלי להבין מה זה בעצם נכס. שני הדברים האלה יכולים רק לפגוע בכיס הפרטי, וכתוצאה מכך הרבה פעמים גם בכלכלה של המדינה. הספר מעניק שתי עצות כלליות כדי לחיות בנחת ולא ממשכורת למשכורת. 1. לצאת ממרוץ ההנאה, לדעת כמה זה מספיק ולשמור עליו כדי ליצור חיסכון לקניית נכסים בלבד. בספר הוא קורא לזה שלם לעצמך קודם. הוא לא אומר בדיוק כמה, ויש שתי גישות שדבר עליהם בערוץ, אבל כלל האצבע הוא 10%. על כל 10 שקלים, שקל אחד להשאיר בכיס. השקל הזה הוא לקניית נכסים בלבד. 2. להבין את ההבדל בין נכס למחויבות ולקנות כמה שיותר נכסים. לא לפחד לקנות מניות לדוגמה, עדיף להסתכן בלהפסיד את הכסף וללמוד, מאשר לקנות טלוויזיה שהערך שלה מאוד מהר יורד, אבל ההוצאות עליה נשארות קבועות. אם עוד לא קראתם את הספר אבא עשיר אבא עני, אני מאוד ממליץ שתקראו אותו, כי הקריאה עצמה עוזרת לשנות את הגישה ולהפסיק לפחד מכסף ומכלכלה. הוא בעצם מסביר את הסיבות לפחדים ומראה שהשד לא נורא כל כך. כל מי שעשיר היום פשט רגל באיזשהו שלב בחייו, איך אפשר מפשיטת רגל לצמוח לאושר? אז יש פה מסר חשוב. לא הכסף מביא עוד כסף, אלא המודעות, האינטליגנציה, הלמידה המתמדת והיכולת להיכשל קדימה הם הנכסים הכי יציבים בסופו של דבר. אז לפני שאתם משקיעים בניירות ערך, בנדל"ן או בעסקים, תלמדו איך זה עובד, תשקיעו בעצמכם. אז לסיכום, הספר מקבל אצלי 3.5 כוכבים מתוך 5, המסר שלו חשוב, התנהלות כלכלית נבונה וקניית נכסים כדרך חיים, אבל הורדתי לו 1.5 על כך שהוא קצת מעודד נשירה ממסלול הלימודים ומסגרות, שיש בהם ערך שהוא מעבר לכסף, כמו שדיברנו בסרטון על ערכים ובחירת מקום עבודה ולימודים. ובנוסף, כי הוא משחק על האגו ועל השאיפה של האדם להיות חופשי, הוא יוצר אשליה שהחופש תלוי באושר. אם עוד לא יצא לכם לראות את הסיקור שעשיתי על הספר כוחו של הרגע הזה, עכשיו זה הזמן לצפות בו. לפני שאתם יוצאים למסע אל האושר או לעמידות הכלכלית, תבדקו האם גיליתם את האושר הפנימי. מומלץ במיוחד למי שמחפש את החופש בכסף. החופש לא נמצא בכסף, הוא נמצא בפנים. תודה רבה שצפיתם. אני אשמח אם תרשמו לי כאן למטה רעיונות שלכם, מה זה נכס, מה זה הוצאה, גם כדי לעזור לאנשים שחדשים להכיר קצת. חוץ מזה, אני אשמח לשמוע את הדעה שלכם על אבא עשיר אבא עני. תירשמו לערוץ, חוץ מסרטונים איכותיים כל חמישי, ברגע שיהיו 100 רשומים אני אתחיל לעשות הגרלות על ספרים, אז שווה, ונתראה בסיקורים הבאים. ביי ביי.